אנחנו כאן ממש אחרי האירוע של סמסונג, אחרי אירוע ההכרזה שלהם. אנחנו מחזיקים, אני מחזיק שני מכשירים, מכשיר ה-S6 הרגיל, זה מכשיר הדגל החדש של סמסונג, ומכשיר ה-S6 Edge החדש של סמסונג. תשימו לב, מכשירים קטנים, חמודים, שניהם בגודל של 5.1 אינץ', ובואו נראה מה שניהם מציעים לנו. אז יש לנו כאן את שני המכשירים, המכשיר S6 מצד ימין ומכשיר ה-S6 Edge מצד שמאל. אנחנו נתחיל מהפחות מוזר, מהמכשיר הזה, שאם תפעילו קצת את הדמיון, תנסו לחשוב למה הדבר הזה דומה, למה המכשיר הזה דומה. אז זה ה-S6, המסך שלו הוא מסך 5.1 אינץ', זה מסך עם Quad HD, זאת אומרת הוא הרבה יותר חד, הרבה יותר בהיר. יש לנו כאן מצלמה מאחורה, מצלמה שהיא לדברי סמסונג מהירה הרבה יותר, ב-0.7 שניות אפשר להפעיל אותה. הסוללה של הסמסונג, של ה-S6, היא סוללה נטענת. אם אני אשים אותו על הדבר הזה, הוא אמור לטעון אותו. אני לא יודע אם עכשיו הוא טוען אותו, אבל הוא לא טוען אותו. הסוללה היא בפנים, אי אפשר להוציא אותה. זאת פעם ראשונה שסמסונג עושה את הדבר הזה, אי אפשר להוציא את הסוללה. הזיכרון הוא זיכרון רם של DDR4, לדברי סמסונג נותן 80% יותר מהירות גישה. המעבד הוא מעבד של 64 ביט עם ביצועים במהירות של 20% יותר. הסוללה, יש בה משהו מעניין, לדברי סמסונג אפשר להטעין אותה תוך 10 דקות ולקבל זמן עבודה של 4 שעות ברציפות. המצלמה הקדמית היא מצלמת HDR בזמן אמת עם 5 מגה פיקסל, וחיישן שנותן לנו יותר אור, 60% יותר אור, ככה שצילומים בחושך יכולים לעשות בצורה הרבה יותר חדה. המצלמה האחורית היא מצלמת 16 מגה פיקסל, וגם כאן יש לנו את העדשה, את המסנן, את החיישן שמקבל ונותן לנו יותר אור. דבר נוסף חדש שאנחנו מקבלים כאן בסמסונג זה אפשרות לשלם סמסונג פיי. אנחנו נוגעים במכשיר בכל מקום שמאפשר את זה, כאן עם שילוב של כרטיסי אשראי, ככה שסמסונג אומרת שאנחנו מקבלים הרבה יותר מקומות שתומכים במכשיר הזה. זה היה הסמסונג S6 הרגיל במרכאות. בואו נראה איך נראה ה-S6 Edge. זה ה-S6 Edge, אם אתם זוכרים את ה-Note Edge, יש לנו כימור ב-Note Edge בצד ימין. כאן אנחנו מקבלים שני כימורים לשני הצדדים, והכימור גם הוא עדין, אנחנו לא רואים את פס המידע שראינו ב-Note Edge, אלא אנחנו רואים כימור הרבה יותר עדין, לא בשביל המסך, אלא יותר בשביל התחושה בהחזקת המכשיר. ולמען האמת אני חייב להגיד שהתחושה היא באמת נוחה, באמת טובה, בניגוד לנוט אדג' למשל. יש לנו כאן גם כל מיני פיצ'רים, סמסונג עשתה אפשרות ממש לשחק עם המכשיר, להזיז את האצבע, למשל אני אזיז אותה מהקצה של המסך, ואנחנו מקבלים כאן כל מיני הודעות, נוטיפיקציות. אני יכול למשל עכשיו להתקשר לגברת לואיסה הזאתי, וזה יעלה לי את הדבר הזה. חוץ מזה, סמסונג שינתה כאן את הממשק. הממשק אמור להיות הרבה יותר חלק, עם עיצוב הרבה יותר גוגלי, זאת אומרת האפליקציות, התפריטים הרבה יותר שטוחים. אנחנו מקבלים גם אפליקציות שהן בצבע, בקטגוריה צבע, למשל לאפליקציות טלפון אנחנו נקבל אותן בצבע ירוק, ואפליקציות אחרות בצבעים אחרים. זה בעצם המכשירים שסמסונג הציגה לנו היום. שני המכשירים אמורים להגיע לעולם, אנחנו עדיין לא יודעים בדיוק מתי לארץ, באזור אפריל השנה, שזה אומר עוד בערך חודש. אז אנחנו היינו כאן באירוע השקה, הכרזה של סמסונג, הסמסונג S6 והסמסונג S6 Edge.